שלום לכם, אוהבים להציג מתמטיקה בתוך תחום שמתעסק בדברים סופר אבסטרקטיים, עם נוסחאות ממש מורכבות, אבל האמת היא שכדי להבין משהו, תמיד כדאי להתחיל ממקרים פרטיים פשוטים שלו. עקרון ההכלה וההפרדה הוא דוגמה טובה. הוא מאוד מסובך אם מציגים מיד את הניסוח הכללי, אבל אחרי כמה דוגמאות מבינים את הרעיון, ככה שגם אם הנוסחה הכללית היא מפחידה, אנחנו כבר יודעים בדיוק מה היא אמורה לומר, לא צריך לנסות לנחש את זה מתוך הנוסחה עצמה. הנה מקרה פרטי אחד שראינו עבור שתי קבוצות. גודל האיחוד שלהן שווה לסכום הגדלים שלהן, פחות גודל החיתוך שלהן. והנה המקרה של שלוש קבוצות. גודל האיחוד שלהן שווה לסכום הגדלים שלהן, פחות סכום הגדלים של חיתוכים של זוגות שלהן, ועוד, הגודל של החיתוך של שלושתן. נלך עוד צעד אחד ונראה את המקרה של ארבע קבוצות, שעדיין אפשר להציג במפורש באופן מלא עם נוסחה, בגודל שהוא יחסית סביר. הנוסחה גדולה יותר, אבל החוקיות ברורה כשמסתכלים עליה שורה-שורה. בשורה הראשונה יש לנו חיבור של גדלי כל הקבוצות. בשורה השנייה יש לנו חיסור של גדלי... החיתוכים של שתי קבוצות. בשלישית, חיבור של החיתוכים של שלוש קבוצות. וברביעית, חיסור של החיתוכים של ארבע קבוצות. זו החוקיות שנמשכת גם במקרה הכללי. אם חותכים מספר אי-זוגי של קבוצות, אז הגודל יהיה עם סימן פלוס. ואם חותכים מספר זוגי של קבוצות, אז הגודל יהיה עם סימן מינוס. קל לזכור מי הוא אם זוכרים שאנחנו מתחילים מלחבר את הגודל של כל הקבוצות, וכל קבוצה היא חיתוך מגודל אחד. כלומר, יש לנו מקרה קונקרטי של אי e עם סימן פלוס ולא מינוס, שאפשר לזכור. אז עכשיו יש לנו שני אתגרים. הראשון, לכתוב את העיקרון בצורה הכי כללית שאפשר, ועדיין שיהיה קומפקטי. והשני, להשתכנע שהעיקרון הזה בכלל נכון, כי עד עכשיו... לא נתתי הסבר למה המקרה הכללי נכון. אז נעבור קודם לכתיב הכללי. אני רוצה לתאר את המקרה של n קבוצות. אז אני לא אקרא להם a, b, c וכדומה, אלא a1, a2 וכן הלאה. יש דרך מקוצרת לכתוב ייחודים וחיתוכים של הרבה קבוצות, שמזכירה את הכתיב המקוצר לסכום, עם אינדקס i שרץ החל מ-1 ועד n. אז הנה הנוסחה הכללית. בואו ננסה להבין מה קורה בה. אגף שמאל הוא פשוט גודל הייחוד של כל הקבוצות. האקשן הוא באגף ימין. באגף ימין יש שני סכומים: אחד שבו k רץ על המספרים מאחד עד n, והשני שבו <laughs> קורים דברים. הסכום הראשון בא לייצג את השורות במקרים הפרטיים שראינו קודם. כלומר, בשורה ה-k, מחברים את כל החיתוכים של בדיוק k קבוצות. המינוס בחזקת k פלוס 1, זו פשוט דרך להגיד, אם k זוגי אז תכפילו במינוס 1, ואם k אי e זוגי אל תעשו כלום. זו דרך די מקובלת במתמטיקה לעשות את זה. הסוגריים הפנימיים הם פשוט סכום כל הגדלים של כל החיתוכים האפשריים מגודל k. הכתיב כאן יותר מורכב מאשר ראינו קודם. במקום אינדקס בודד יש לנו K אינדקסים, והם רצים על המספרים מ-1 עד N, עם התנאי הנוסף שהם כולם שונים אחד מהשני וממוינים לפי הסדר, כדי להבטיח שלא נכניס בטעות לסכום גם את A1 חיתוך A2 וגם את A2 חיתוך A1, שזו פשוט דרך לספור את אותו הדבר פעמיים. וכבר ככה יש לנו מספיק דברים שנספרים פעמיים. והנה נוסחה שקולה, אפילו יותר קומפקטית. מה שהיא אומרת, הוא שלכל קבוצה לא ריקה j של אינדקסים בין 1 ל-n, נוסיף לסכום את החיתוך של הקבוצות שהאינדקסים שלהן שייכים בדיוק ל-j, והמקדם של החיתוך הזה יהיה מינוס בדיוק אם הגודל של j הוא זוגי. איזו נוסחה עדיפה? מה שהכי קל לכם לזכור עכשיו נעבור לדבר על איך מוכיחים את הנוסחה הזו. לשם כך, מספיק להתמקד באיבר בודד ששייך לאיחוד, ולהראות שהוא נספר בדיוק פעם אחת בסופו של דבר. אם האיבר שייך לאיחוד, הוא שייך לחלק מהקבוצות. בואו נניח שהוא שייך בדיוק ל-T מתוך N הקבוצות. אז, כמה פעמים הוא יספר? בשורה שבה סוכמים חיתוך של קבוצה אחת, הוא יספר t פעמים, כי זה מספר הפעמים לבחור קבוצה בודדת שבה האיבר מופיע. בשורה שבה סוכמים חיתוך של שתי קבוצות, הוא יספר t בחר שתיים פעמים, כי הוא יופיע בדיוק בחיתוכים של שתי קבוצות. שימו לב שהמספר הזה יקבל סימן חיסור ולא חיבור. בסופו של דבר נקבל סכום של t מחוברים שאנחנו מחברים ומחסרים לסירוגין. הסכום הזה מזכיר בצורה חשודה את הבינום של ניוטון, ולא במקרה, רק האיבר הראשון חסר. האיבר הראשון הזה, שהוא t בחר 0, שווה ל-1. אז אפשר לחבר ולחסר אותו מהסכום, ולקבל אותו הדבר. ועכשיו אפשר להוציא מינוס מכל הסכום, פרט ל-1 בהתחלה, ולקבל משהו שנראה בול כמו הבינום. קיבלנו 1 פחות הביטוי. מינוס 1 ועוד 1 בחזקת t, אבל מינוס 1 ועוד 1 זה 0, אז קיבלנו 1 פחות 0 בחזקת t, כלומר קיבלנו 1, וזה היה עבור איבר כללי כלשהו, לא משנה לכמה קבוצות מבין n הקבוצות הוא שייך, כל עוד הוא שייך לפחות לאחת מהן. לכן כל איבר נספר בדיוק פעם אחת, ונוסחת ההכלה וההפרדה נכונה. עכשיו רק נשאר לראות איך זה עוזר לנו בקומבינטוריקה. את זה נראה בפעם הבאה. לעת עתה ננסה להתאושש ממה שעבר עלינו פה. להתראות!